טוב, אנחנו באי מרגית. ממש ממש יפה פה. אנחנו פתלאות בקיצור, רוצות אוטובוסים, רוצות הרכבת. אז קדימה, אחים, אנחנו... רגע, אני רוצה לראות את ה... יש כאן איזשהו... מברקה ממש ממש יפה. שאני מנסה לצלם אותה ודי קשה. הפתחניות האלה הולכות לחפש אוטובוס בתוך אי שאין בו כניסה או יציאה של מכוניות או כל כלי רכב אחרים. כולם כאן נוסעים באופניים כמו אנשים נורמליים והגיוניים. רק אנחנו עצלות ללכת ברגל עד לגשר שזה מאוד ארוך, אבל עדיין אין לנו שום יציאה אחרת. אז או שאנחנו תקועות באי היפיפה הזה, אחרי שאכלנו ארוחה לא מזינה במיוחד, ולא מלאה במיוחד, אבל אין לנו ברירה במיוחד. תמיד איזה מצלמה איכותית, את יכולה לראות כל תזוזה קטנה, הכל. מחכים לאוטובוס, כאילו האוטובוס הזה יוציא אותנו. האוטובוס הזה רק יכניס אתכם עמוק לתוך האי הזה. אבל צריך רק לראות את זה, חבל שאני זו. כל זה ואנחנו עדיין רק ביום הראשון.